עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. אז אתה ממש סוסון. חבר'ה, אני מתרגשת. חזרנו אחרי הפוגה ארוכה מאוד מאוד של כמעט חודש, אני חושבת שלא היה לנו פרק של מי מספר לכם, אז היום חזרנו. למה ככה בגלל החגים? רגע, נדיר, רציתי להגיד שאתה הגבר הראשון. וואי, סליחה. רציתי פתיח מרגש. בטל ובוטל. בכל מקרה, אני רק אזכיר לכם שכאן במי מספר לכם, אני רומי גיאור, ואנחנו הולכים לדבר על כל בעיות הגילאי ה-20 וה-30. אנחנו הולכים לתקוף אותם, לדון בהם, לתשאל אותם, לחקור אותם, ואולי גם להגיע לאיזה פתרון מגניב כזה, וללכת לישון טוב בלילה. והיום, במחיאות כפיים סוערות, אני רוצה שתקבלו את הגבר הראשון שיושב על הקורסה שלי, נדיר הנדיר אליהו. תודה רבה, איזה כיף ככה שקיבלת אותי, תאמין לי, אני אבוא כל יום. אימא לי, באמת, ואני אוהבת לעשות פתיחים מרגשים. נכון. אבל בדרך כלל אני מציגה, ואני נותנת כזה כותרת, ודווקא היום בא לי שאתה תציג את עצמך. אני אציג את עצמי. קודם כל, רגע, כשאמרת בין ה-20 ל-30, אז כאילו בין כמה אני נראה לך? לא, אני יודעת שאתה 29. אני 31. אתה 30... ממש השנה חגגתי, אבל את רואה... באיזה ביטחון אמרתי? לגמרי, אבל עכשיו באמת אני אבוא כל יום. אני אציג את עצמי, נדיר אליהו, מי שלא יודע, סתם. איך מציגים את עצמי? אני לא יודע לדבר על עצמי, רומי. אני אעזור לך. אני אעזור לך. אוקיי. מאיפה אתה בחיים? אני במקור מדימונה, כרגע גר בתל אביב, עם בן זוגי, נפתלול. נפתלול. כן. ממש ביום שישי היה לנו 3 שנים ביחד. יא, מזל טוב, בשעה טובה. תודה. תכף נגיע לנפתלול. נכון, ברור לי, ברור לי. יש לנו. מעניין אותי, מה העיסוק שלך בחיים? אני מוכרן, סתם לא. אני אושיית רשת, באינסטגרם, לפעמים גם קצת בטיקטוק, וזה העיסוק העיקרי שלי, אינסטגרם. שיווק, אני לא יודע אם לקרוא לזה שיווק ברשתות. זה שיווק לכל עניין הדבר. שיווק, כן. מה זאת אומרת, למי שלא יודע, לנדיר היו פרויקטים גדולים שגם זלגו במסך הטלפון שלכם, אם אני לא טועה, קולקציה משותפת עם טרמינל איקס, היום תוכנית עם בצלאל אסיס, אהובתי היקרה, בקשת, בסטרימינג או באדנט? בסטרימינג של כאילו... בסטרימינג של קשת. וגם באינטרנט. יפה מאוד. גם באינסטגרם. גיצור כבר זולג מתחום ה... משפיענות. את יודעת, אני לא חשבתי על זה עד שאמרתי את זה. למה? כי לפעמים אנחנו, אני רואה דברים כאילו, אוקיי, זה פרויקט, אבל אני לא אומר, וואלה, זה יצא מגבולות הטלפון. יפה מאוד. זה נקודה למחשבה. אז תיתן לעצמך לקחת תפיחה על הכתף, ובא לי שתגיד, מה החלום שלך, או הסטייה הכי מוזרה שלך? מה מהם אתה מעדיף לענות? מה הסטייה הכי מוזרה? זה, תשמעי, זה לא סטייה מוזרה בעיניי, אבל יש לי קטע שתמיד החברים שלי אומרים לי שזה, זה היה מבחינתם. אם נגיד אני אם אני אוכל משהו, נגיד המבורגר וצ'יפס, אני קודם כל מסיים את כל הצ'יפס, ורק אז מתחיל את ההמבורגר, אבל זה נוגע לגבי כל אוכל, נגיד שווארמה ואורז, קודם את האורז מסיים, ואז שווארמה... את התוספת. כן. זאת סטייה ממש מוזרה. אבל לא תגידי משאיר קצת צווה, אוכל הכל, ואז מתחיל את הבשר. מה, אבל יש יותר כיף מלקחת צ'יפס ולמרוח אותו במיונז, ואז על הביס על ההמבורגר, ואז לא ביחד יודע. עם הצ'יפס. יש לי, זה כאילו סדר בראש כזה, שאני כל החיים ככה. טוב, אתה מזל בתולה. נכון, בדיוק. ובאתי להוסיף את זה אחר כך. יש לי חברה מזל בתולה. זה כן, זה הפרעה של... מסגרת, מסגרת, מסגרת. תו, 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 תו. מעניין, אתה ככה גם בעבודה? מאיזה בחין? קם בבוקר, מסודר, חייב, אני עושה 1-3-4. יש לי גאנט מסודר, אני יודע, אבל אני לא אוהב לצלם מראש דברים, ואז כאילו לשגר. אני אוהב לצלם באותו יום, כי אני גם אוהב להרגיש את היום, פתאום לא יודע, ירד גשם, אז אני מחבר את זה ל... יפה. אבל כן, אני מסודר, יש לי גאנט, יש לי כאילו, את יודעת מתי עולה כל דבר, כזה. אוקיי, נדיר, מה מחכה לנו בפרק של היום? לא יודע, תגידי לי, אני חושבת שאתה ממש מסוכן לדעת, וגם המאזינים והמאזינות שלנו. בטוח. אז אני אספר לכם שכיאה לנדיר וצבא הקסקסות שלו, אני רק אעשה רגע דיסקליימר למי שלא מכיר, נדיר מונה היום 190 אלף עוקבים, עוקבות, בעיקר עוקבות, מאמין אנשים באינסטגרם. זה התחיל מזה שקראת עליהם הקסקסות, כי הייתם מקסקסים כאילו ביחד, וזה ממש הפך להיות סוג של צבא, ותכף אני גם אגע בזה כי תכף אני אספר לך למה אני כאילו אומרת, וואו. אז בקיצור, בהתאם אליכם, התאמתי למידותיכם היום, שלך ושל הקהל שלך, פינה חדשה, שאיתה נפתח, שנקראת אין אשן בלי אש, שבעצם הרעיון שלה, טוב, תכף אני אסביר, לא משנה, נתחיל באין אשן בלי אש, נעבור לדיון הראשון שלנו, אנחנו הולכים לדון איך להתמודד בתור ילד גיי, בגיל ההתבגרות, בפריפריה, וגם נדון במערכות יחסים בתוך הקהילה הלהט"בית. שזה נושא שאני יודעת שאתה רוצה לדבר עליו, אנחנו כבר ניגע בו. יפה, משם נעבור לפינת הקלפים שלנו, והיום לגיטימיולו בחזות בלק בוקס, ומשם עוד דיון קטן, ולפינה האחרונה, מי מספר לכם, והיום נדיר מספר לכם. אני אספר לכם. שבא עם סיפור מהבית שלא שמעתם בסטורי, ואף אחד לא יודע עליו. אני מקווה.
כן, לא דיברתי על זה, לא זכור לי שדיברתי על זה. אני מקווה. אוקיי, טוב, אין השן בלי אש, התחלנו. כן. טוב. את כזה זורקת לי ואני נותן אינטרפטציה? האמת ש... כאילו, כן, כבר נגיע לזה, יש שם איזשהו חלק כזה יפה, אתה חכם, אבל בגדול, אין אשן בלי אש, מה שרציתי לעשות, זה בעצם לקחת כל מיני תגובות רעות, שמגיבים ברשת, על הפרסונה שיושבת פה, ולתת לה, או לתת פידבק, כאילו לאדם שיושב על ספה, או להגיד איך הוא מתמודד, כאילו דרכי התמודדות כזה, מרגיש לי שבעולם של היום, בעידן של הרשת, זה נורא נורא חשוב, וכאילו צריך את זה, אבל מה, אני ישבתי, וחיפשתי. עשית שיעורי בית, רואה רומי, גם אתמול בסטורי נתת בילדאפ יפה. תקשיבו, אני יסודית, אני עושה תחקיר. לגמרי, איזה מזל את רואה? אני מזל שור. וואו, קשה. אני מזל קשה, אבל אני חשוב לי. כאילו, אם אתה יושב פה, אני חושבת שמין הראוי שאני אכבד אותך. לתת לו את מלוא הכבוד, יפה. אכבד אותך מספיק, בשביל לדעת עליך כמה שאני יכולה. ולצאת משם, ואגב, זה גם, אני חושבת שזה מוסיף לפרק, כי הפרק... לגמרי, מה זה? בכל מקרה, אני ממש ממש בדקתי, ירדתי על פוסטים שלך, באמת, אני חושבת אולי שנתיים חור האמיתי, כאילו. מה, עכשיו אני פתאום מתחיל לפחד. וחיפשתי תגובות רעות. לא מצאתי. אתה מוחק? לא. אוקיי, אז... אבל אם היית נכנס לטיקטוק, היית מוצאת. נכנסתי גם לטיקטוק, לכמה סרטונים האחרונים שלך, ובגלל זה אני אומרת, צבא הקסקסות, פיזית צבא. זה מטורף. הם נאמנות. נשים ובנות ומכל הגילאים, variety, כאילו, of ages and women, שפשוט כאילו מתות עליך. איזה כיף זה. איזה כיף שאת אומרת את זה. תקשיב, איזה כיף זה. אני ישבתי, קראתי עכשיו, אתה יודע איפה מוצאים הכי הרבה רפש? איפה? בכתבות. בכתבות. באייטמים, כאילו בפוסטים שמאקו נגיד מעלים, או ויינד מעלים, שגם היו לך. ונכנסתי, וירדתי, וזה מ-23, וירדתי, ומצאתי את הפוסט המדובר, ואין תגובות רעות. כאילו, המקסימום שאני זוכר זה כזה, מי זה? כאילו, אנשים אולי שלא מכירים. שזה התגובה, מה זה מאפנה ובאסת? אני מת על אלה שעוקבים אחרי מאקו וערב טוב וישראל בידור, את מי הם מעניינים? אז כפר, אז את עקבי אחרי עמוד. כאילו, את לא הבנת את הפורמט של העמודי בידור. חד משמעית, אבל איך זה גורם לך להרגיש שלא מצאתי תגובות רעות? קודם כל, זה כיף שאת אומרת את זה. עכשיו, עוד פעם, זה לא דברים שאני באמת חושב עליהם ביום יום, שאין תגובות רעות. אני יכול להגיד לך שזה לא שאין תגובות רעות, זה אני מאמין שאנשים שעוקבים אחרי בן אדם, עוקבים אחריו כי הם אוהבים אותו. עכשיו, ברור שקל מאוד, יש דבר כזה שנקרא כאילו קרינג' פולו, שאת עוקבת אחרי בן אדם ואת לא באמת אוהבת אותו, ואת כאילו, את יודעת, או רק רוצה לראות את הקרינג' שלו, אבל אצלי זה לא קיים. אני יכול לקבל מדי פעם תגובות בפרטי, דברים כאלה, אבל בגדול אני לא זוכר איזה תגובה שהפילה אותי, או איזה תגובות באמת לא טובות. בטיקטוק יש, אבל זה לא אנשים שעוקבים אחרי, את יודעת, טיקטוק זה כזה... For you. את גוללת ויש, אז כל מיני דברים של... אבל מיני... תכף, גם באינסטגרם אתה יכול פתאום לקפוץ באקספלור. נכון, אבל לא, אין לי את זה. אני זה קורה לי יותר עם פוסטים פוליטיים. כן, כי את מאוד, כן. טוב, אני מעורבת. את מעורבת נורא. אבל לאו דווקא לא יודעת, פתאום רילס, אתה יודע, רילס זה לא משהו שאתה שולט פה, זה גם סוג של מנגנון אחר, זה אלגוריתם אחר, זה כאילו סטייל פור יו כזה, שזה פתאום יכול לקפוץ לאנשים אחר. אבל לא ראיתי תופעה כזאת, נדיר, אני אומרת לך באמת. יום, איזה כיף, היא מלא. כאילו... אני באמת, באמת יבוא כל יום. חיפש... גם כשאת לא פה, אני חושבת... חיפשתי קדחתנות! כן. שתינו גם, שתינו הסכמנו על זה, אני בוכה. טוב, אז בגלל שלא מצאנו תגובות רעות, ברוך השם, באמת, אתה צריך להגיד תודה. כן. אנחנו נעבור למה שמעניין באמת. חבר'ה, קצת קיסקוסים, קצת פלפל, לא סתם נדיר אליהו ביום. קצת, לא סתם, כן. לא סתם. אז מה שנעשה זה נעבור על אירועי השבוע, שלי תפסו את העין, שאותי עניינו, ובוא נגיב עליהם. מת על אירועי השבוע. אין על אירועי השבוע. אז הראשון, מאיה קיי מתראיינת בגיא פינס ואומרת שהיא מעדיפה את קמלה האריס על דונלד טראמפ בבחירות. אוקיי. אני קודם כל אני אגיד שאנחנו כאילו חיים במדינה שבאמת, באמת, כאילו לפעמים זה אובר תרחנות. את מסכימה איתי שאפשר להגיד, גם מאיה אמרה ממש ב כאילו ברעיון, אני לא מבינה בזה, היא אמרה כאילו למראיינת, אני לא מבינה בזה עכשיו, זה בסדר, אגב ראיתי אתמול שהיא כאילו העלתה סרטון של כאילו, הסבירה בדיוק, גם אני לא חושב שיש משהו רע בזה, שאם בן אדם לא מבין במשהו, והיא אומרת כאילו, כן הייתי רוצה לראות אישה בזה, זה, הרי זה ברור לכולם שמאיה קיי לא נגד המדינה שלה, נכון? ברור. אני אגיד לך מה הבעיה שלי. אני ראיתי פתאום שרשורים מטורפים בטיקטוק. כן, ראיתי. מטורף. מורידים פולו ממאיה קיי. מפסיקים לו ככה. עכשיו שנייה, חבר'ה. בוא נבדיל את הדבר, אוקיי? יש את זה שתפסיקו לעקוב בגלל שאמרה קמלה האריס, שזה מטומטם, כי היא עשתה את זה בחוסר ידיעה, הרי. נכון. וזה בסדר לא לדעת ולא לשחות בהכל. אבל מה שאני אומרת זה שיש לי בעיה עם אנשים שיש להם השפעה ואין להם דעה. זה מה שמעצבן אותי. לא, אבל זה לא שאין לה דעה. סבבה. שהיא לא מתעניינת... אבל היא אמרה, אני לא יודעת, והמשיכה לדבר אל תוך המיקרופון, אז תעצרי,
ואל תדברי כמו גפלצת למיקרופון של פינס רגע. לא, אבל אני לא רואה בזה משהו. יותר מזה, אני אגיד לך משהו יותר מזה. לפעמים קוראים דברים במדינה, ואני, נגיד, אני בן אדם שבאמת, בשורש שלי, בן אדם, גם שהיה אז קורונה, לא הייתי פותח חדשות, אני לא מבין מה, ברור שאני מבין, אבל לא נכנס לפרטים. אז למשל, כשקוראים דברים, נפתלי בעל הבית, ואז אני מתחיל לשאול אותו שאלות. גם אני, עכשיו אני בן 31, אני אמור להיות בן אדם של וואלה, אתה צריך לדעת מה קורה וזה. יש דברים שכאילו, זה ההתמודדות שלי הדחקה. עכשיו, אני לא רואה בזה משהו רע שהיא אמרה, אני באמת לא רואה משהו רע בזה שהיא אמרה, אני לא מבינה בזה, קמלה אריס, כאילו, אוקיי. תראה, אני מכבדת את מה שאתה אומר, אני פשוט חושבת שכאילו, אוקיי, סטופ, את לא יודעת מה קורה בעולם, את כרגע לא מודעת, אז עצרי, לא צריך לרוץ למיקרופון של פינס, ואם לא יודעת שזה מה שהם הולכים לשאול, אז כאילו, תצרי רגע, תגידי חבר'ה, אני לא מבינה בזה, בוא נדלג לשאלה הבאה, כאילו, יש איבנט כזה, אם התגובות בטיקטוק, השרשור היה אומר עכשיו, אוקיי, חבר'ה, בוא נוריד פולה ממאי קיי, אגב, אני לא מסכימה עם זה בכלל, כן? לא צריך להוריד, או לחסום, או to cancel somebody, אני נגד cancel culture, כאילו אני לא בעד בכלל. אבל, גם על שטויות. ממש, שטויות במיץ. אבל, נגיד וכבר הייתם אומרים את זה, אז בואו תגידו, אוקיי, מעצבן אותנו שהיא לא מודעת למה מתרחש וקורה בעולם, לא בגלל תשובתה, כי תשובתה הייתה תשובתה, בסדר, whatever. את אומרת שיותר מעצבן אותך שכאילו... בדיוק, את כאילו מישהי בעמדתך, בכאילו, ברמת ההשפעה שלך, צריכה לדעת. כן, אבל זה גם... אני יכול להבין את מה שאת אומרת, אבל זה גם, בואי, זה לא משהו שכאילו, קשור למדינה, זה כאילו... השפעה בלי דעה היא מעצמנת אותי. כן, אבל זה לא משהו שגם קשור למדינה, זה כאילו, וגם, אני רוצה להגיד לך משהו, כי זה גם משהו שהיה השבוע בטיקטוק, לא כל הזמן חייבים להביע עמדה בעיניי. אני יודע שאת תחלקי עליי, כי אני רואה שאת כל הזמן מביעה עמדה, וכל פעם שקורה משהו, את מאוד נחרצת, אבל... כאילו, יש קטע כזה, גם דיברתי השבוע עם השפנית מאוד גדולה, אני לא אגיד כי כאילו... תגיד! לא, אני לא אגיד, לא, היא, כאילו, אני לא אגיד כי אולי היא לא רוצה כאילו זה, אבל שלחו להודות, תביא עמדה, תביא עמדה, תביא, מה, על מה שקרה השבוע, מה שקרה, וכאילו, היא אומרת לי, נדיר, לא בקטע רע, אני לא חושבת, גם אם אני, קודם כל, אי אפשר להביא עמדה במדינה הזאת, אני, מי כמוך יודעת, שכל דבר שאומרים, זה לא, זה לא ירצה את כולם, זה דבר ראשון, ולמרות שאנחנו לא פה כדי לרצות, אבל גם התגובות שמקבלים הן מאוד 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 קשות. אני יכול להגיד לכם, כל מה שאני בהמה וסוס, אין לי אנרגיות להתמודד עם תגובות. אין לי, אין לי. אבל אני אוהבת שאתה עונה. אני עונה. אתה עונה. אני עונה. אתה עונה. חד משמעית, אבל זה נגיד, כאילו, תחשבי שתגובות על פוליטיקה זה מאוד קשה, כי קודם כל אין לי מספיק את הידע כדי להיכנס לדיון ולריב, גם אם את עכשיו תגידי, אנחנו נוריד את המיקרופון ותתחיל לדבר איתי על המדינה, אני אגיד לך, וואי רומי, אני לא יודע על מה דברת. כזה. ואז התגובות גם, הן מאוד קשות, הן פתאום אומרים על אימא שלך, ומערבים את ההורים, ומערבים דברים כאילו... מזעזע. מזעזע. אני רואה, נגיד, שכותבים למשפיעות אחרות, זה מזעזע בעיניי. נגיד, אני אומר, כאילו, על דניאל עמית, כל הכבוד שיש לה את הביצים, ולא רק דניאל עמית, כל מי שמביע עמדה ואין לה את הבעיה להתמודד עם תגובות רעות, וזה לא רעות של... התמסחרת, וואי, אני לא יכולה לראות אותך. זה אישי, זה פסים אישיים. זה אישי, זה כאילו, נכנסים לך לפה, אז כל הכבוד. אני כאילו באמת אומר כל הכבוד למשפיעניות האלה, גם לך, רומי, ש... חיים שלי, תודה. זה לא מובן מאליו. אני אגיד לך מה, אני ישבתי פה, התארחתי בפודקאסט בשבוע שעבר, שנכנסים לפינות, פודקאסט ממש גדול פה בעוד יותר, של רס הפני ומתן פרץ, ובדיוק דובר על הנושא הזה, כי בהקשר דניאל עמית, על ערן סוויסה וזה שהיא כתבה על נטלי דדון, לא, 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 היה בן שרשור, whatever, לא יודעת, לא יודעת מה היה שם, ואני בדעתי אמרתי, תשמעו, אם אתם לאורך כאילו תקופה מאוד מאוד ארוכה, מביאים דעה, משתפים דעותכם הפוליטיות וכו וכו וכו, אז כן, גם כשקורה משבר כזה, כאילו תמשיכו את הרצף, אל תשתקו, כי כבר אתם מדברים. ונגד הוא אמר, לא כל אחד צריך לקפוץ חמור בראש. הוא גם צודק. אני חושבת שאין נכון, לא נכון. יש מה שאתה מרגיש לנכון. בדיוק. ובמיוחד אם אתה לא מבין, אז אל תדבר אם אתה לא מבין. וזאת הפואנטה. אל תדבר אם אתה לא מבין. בדיוק. גם אני זוכר שעדן דניאל גבאי העלה, שהוא כאילו באותו יום שפיתרו את גלנט, הוא היה ב, לא יודע, באיזה יום הולדת או זה, ומישהי כתבה לו, והוא העלה את זה, מישהי כתבה לו, תביע עמדה. ואז הוא אמר, כאילו, שימי פעמון, עוד מעט אני אביע עמדה. עכשיו, זה שאני אביע עמדה לא בהכרח, קודם כל, לפני הכל לא בהכרח, אומר שאני ואת מסכימים. אז זה שאני אביע עמדה ואת לא תהיה באותה דעה כמו שלי, לא באמת משנה כלפי העוקבת הספציפית הזאת. וגם, כאילו, לא כל דעה, לפעמים, תתפלי, יש הרבה עוקבים כמו שמבקשים להביע עמדה, יש גם עוקבים שמבקשים לא להביע עמדה. כי זה האסקפיזם שלהם. כי פה כיף לי וטוב לי, וכאילו, את יודעת, דברים כאלה. כן. טוב, סיכמנו את זה. סיכמנו. שכל אחד ימשיך לעשות מה שטוב לו. חד משמעי. אנחנו עדיין אוהבים חברים ונחמדים. ברור, לגמרי. יפה, שגם המאזינים ילמדו. נכון. אוקיי, הבא. מיכל הקטנה חוגגת יום הולדת ודוחפת צלחת עם כדורי גלידה לפנים, בבקשה שראית את הסרטון הזה. ראיתי את זה אתמול, וגם ראיתי שהיא דחפה לה, כאילו, היא עשתה על עצמה. ראיתי שהיא דוחפת מישהו.
משהו בדרך לצרה. כן, וגם ראיתי ששאלו אותה על זה, כאילו, למה עשית את זה? והיא אמרה, אני בחיים, כאילו, בת כמה היא? 42? אני, כאילו, 40, כאילו, היא אמרה, יולי שאלה אותי למה עשיתי את זה, ועשיתי את זה כי, כאילו, בחיים לא עשו לי את זה. עכשיו, אוקיי, כאילו, בכללי, אני חושב שכל ה... כאילו, מיכל הקטנה היא מאוד... היא מאוד... אני לא יודע אפילו מה המילה. היא מאוד... אקסטרווגנטית. לגמרי. היא מאוד... היא מאוד. היא בווליום 200, כאילו. מרגיש לי שמיכל הקטנה כאילו מפצל כזה ילדות שלא הייתה לה. זה בפועל מה שהיא אמרה. היא אמרה, אף פעם לא עשו לי את זה, למרות שהיא כל שנה חוגגת מחדש. אני חושב שלא שמו לה הוגה בפרצוף, כי באמת פחדו להתעסק איתה, אז כאילו היא אמרה, טוב, אני אעשה לעצמי. יש מצב. כי היא קצת, את יודעת. היא יש אותה. היא כזה פייסטי, פייסטי. היא כן, היא כאילו... קטנה וצ'ש. מרגיש לי שאם מישהו שם לה הוגה בפרצוף, היא הייתה מורדה לו כפה ליד כולם. כזה, אני לא יודע, זה הווייבים שיש לי. עוד שהיא צוחקת, ואז עולה על עוד איזה סוס עם רויבוי, ודוהרת ברחבי הילון. אבל גם אתמול היא חגיגה... נכון, היית? בריקודים, לא. בריקודים במחולות. כן, ראינו את זה. עם פלייבק על הבמה. עם מה? עם פלייבק. אה, יופיע גם? כן. עם איזה שיר? זה עלה בפינס, משהו על המדינה. רגע, חכו, אני חייבת להראות את זה. אולי איפה הייתם בשביל העשירי של פנינה רוזנבלום? לא, לא. מה, אני לא יכולה. המותג שלה ושל פנינה הוא חופף, אי אפשר לקחת. אה, נכון, אבל היא הייתה מוזמנת, פנינה. רגע, אני חייבת להראות לכם. אולי בגלל זה פנינה לא הופיעה. עכשיו את מתחילה, נופל לי הסימנים. למה, פנינה הייתה אמורה להופיע אצל מיכל? לא, היא הייתה אתמול, אבל כאילו, את מביאה את פנינה ואת לא נתת לה להופיע? רגע, הנה, מיכל הקטנה. אה, זה בטיק טוק, איפה ראיתי את זה? אני לא בטוח שהיא הופיעה. היא הופיעה ברמות, ראיתי אותה עם מיקרופון שערה בפלייבק. גם יולי ראיתי שנעמה נאום. אה, יפה. וגם ראיתי שהיא היום בבוקר דיברה על הבעל, שהוא לא היה והוא לא הוזמן גם. אה, הוא לא הוזמן? לא. מעניין. שמי, אם הם... טוב. הוא מחר הרי את המלונות, הם חור. טוב, זה לא ברור, האמת שלא ברור מה הסטטוס ביניהם, כי הם לא גרושים עדיין, אולי בתהליך, לא יודע. לא, אבל אני הבנתי שהוא גר בעוד דירה בבניין. הוא... שם, כאילו... אוקיי. לא בדיוק. הכל שם, כאילו, ברור ולא ברור. אבל מצד אחד... כי הם לא ביחד. לא, היא גם אומרת את זה בריש גלי, כאילו, אנחנו לא ביחד. בדיוק. כן. טוב, בוא נעבור הלאה. בייבי בום, ראית? ראיתי את הפרק של נטע, אני לא כזה אוהב את הפורמט בכללי של בייבי בום, לא כי זה פשוט, את יודעת, זה כאילו לא יודע, הילדים, וזה אני עוד לא שם. עוד לא שם. כן, לפעמים, אני כאילו ראיתי את זה ואמרתי, אימא לי, ברוך שעשה אני גבר. ומה חשבת? זה שחשבת? כן, תשמעי, אני מצדיע לנשים שעוברות לידה, גם אם זה לידה קלה, לידה קשה, זה כאילו, את כאילו, קודם כל, את יוצרת חיים, את יודעת שאני חושב על זה מלא, את פאקינג יוצרת חיים, את יודעת יותר מזה על מה אני חושב, את יכולה ליצור בן אדם שיכול להיות הראש הממשלה הבא, את חושבת על זה לפעמים? כן. את אומרת, בוא נע... כאילו לא, אבל אני מבינה מה אתה אומר. לא, בן אדם שיכול לשנות את האנושות. אשכרה. את מבינה כאילו זה? אבל אני לא כזה, אבל כן ראיתי את הפרק של נטע, כי מאוד עניין אותי. תשעת, זה סיפור מאוד, זה כאילו... תקשיב, זה הדבר הכי הזוי שהיה בעולם. כאילו, אני הייתי שם ביום של הלידה, אני הייתי בבית חולים, נטע, כשהיה קוקטיילים וזה, וסטלבטים. זה היה. וכולם שויים איתה בחדר התאוששות. נטע מופרט, כאילו, נטע מטורפת. גם רואים היום אני רואה רעיונות שלה, והיא כאילו, זה מאוד, זה שינה אותה. כן. לא, חד משמעית, אני יכולה להגיד לך שהיא עברה משהו. ולא אמהות שינתה אותה, הטראומה. לא, הטראומה שינתה אותה, חד משמעית, מסכימה איתך, וואו. מאוד חד שלך, כן, נטע, נטע לפני כאילו הייתה מאוד כזה פלייפול, מאוד ילדותית, מאוד כאילו, לא אכפת לה, וכאילו, באמת, לא רואה בעיניים, פשוט חיה את חייה. אבל כאילו, את בתור מקור מקורה, ואת יכולה להגיד כאילו, מה גרם לזה? זה כאילו היה משהו שפספסו בבדיקות, או שזה פשוט יכול לקרות? אני יכולה להגיד לך שבהשארת הרופאים, אוקיי, מה שהבנתי, אני לא יודעת אם הבנתי נכון, אז כאילו... זה לא היה רשלנות רפואית. לא, מה זה לא? לא הבינו. היא לקחה כדורים לייבוש חלב, ובגדול אמרו שזה סיכוי של 1 למיליון, שבמקום לייבש את הכלי דם, את הכלי חלב, או whatever, זה ייבש לה את הכלי... כאילו, יצר לה את הכלי דם במוח, מה שבעצם גרם לשבץ. שום דבר הוא לא ודאי, אבל זאת הייתה הנחת הרופאים בהתחלה. כי לא יודעים פשוט מי... פשוט לא יודעים. תקשיב, אין מקרה כזה, היא בת 25, בחורה בעל הלדת, עוברת שבל צמוכי. לא, בכמה נטע? נטע 26 עכשיו, אנחנו באותו גיל. היא ממש ילדה. פיצקית. לא היה שום תיעוד רפואי כזה בעולם, והם בדקו וחוקרים ורופאים ודוקטורים. והברית זה הדבר הכי עצוב, שכאילו, שהיא הייתה כזה פה ולא פה, זה באמת היה, כאילו, ראיתי את זה וזה היה... החזיקו לה את הראש, היא לא הצליחה להחזיק את הראש. יום, מסכנה. מזעזע, אבל היום היא בטוב,
והיא עדיין יש לה כזה פתאום מבזקים של כאבים, והיא עדיין עוברת כזה פתאום, נקרא לזה התקפים. כן, היא בשיקום, בהתחלה אסור היה לה להרים את הילד, אסור היה לה המון המון דברים. אני בפעם הראשונה שראיתי אותה כשהיא כאילו יצאה הביתה, כי הייתה בטיפול נמרץ, בטיפול נמרץ אי אפשר להיכנס בן אדם אחד, כאילו שניים. וזה בטח ההורים וגרי וזה. בדיוק. אז כשהיא יצאה הביתה וראיתי אותה, אז היה כאילו חלק בפנים שלה, כאילו שמות, כאילו כמו אחרי. וואו. וכל כך נבל, כאילו כל כך נבלתי, לא, אבל לא, בסדר היום, וראיתם, והיא גם לא נראית ככה, והיא טפו טפו חמצה, כן. היא עברה את זה. שרק בריאות. כן. זה באמת ללדת, זה נס. נס, כן. נס. אמיתי, והיא גם בנס פה. כן, היא בנס, כן. היא בנס פה. כן. טוב, נדיר, הלאה, תקשיב שנייה משהו. נו. קודם כל, חברות שלי, אמרתי לך את זה שהתיישבת, סיפרתי להם שאתה מגיע היום לפודקאסט, אוקיי. וחברות שלי אמרו לי, תקשיבי, את חייבת לדבר עם נדיר, על הסיפור, על הקטע המוזר הזה, שברנדון קורף מסתובב עם כל היום, כאילו בוקר ערב, בוקר ערב. אוקיי. עם אלמז מנגיסטו. אוקיי. אמרתי את השם נכון? כן. כן. דני לוי הסטייליסטית, ועוד בחורה בשם מעיין, שהיא לא מוכרת. פשוט לא, לא מכיר. ליטרלי, כאילו כל היום איזה מנאז' טווה, כאילו מוזר כזה, זה מה שאומרים. מה הלוז? רגע, אפשר שנייה לשים משהו, עכשיו גם דיברתי על זה אצלי בטיק טוק, ואנשים חשבו שישר, את מבינה מה זה אנשים? ישר אמרו, מה, בגלל שהיא אתיופית? מה הקשר? אמרתי שמבחינתי זה מוזר, שאלמז, דני לוי, אלין כהן ועדן פינס וירדן אדרי חברות. עכשיו, לא כי אלמז עם משהו ואין משהו, זה לא היה מהבחינה הזאת, זה פשוט נורא נורא רנדומלי. כאילו, אני, עוד פעם, זה, הם יכולות להיות חברות, זה סבבה, אבל תחשבי שכאילו, אנחנו רואים, אנחנו בתור צופים, רואים מגישת חדשות. עכשיו, זה לא שאם היא מגישת חדשות, היא לא יכולה שיהיה לה חיים, אבל כאילו, תראה, את אומרת מגישת חדשות, יהיה לה את הסביבה והחוג הקרוב מהעבודה. יש אליטה של חדשות. וואי, אליטה זאת המילה הנכונה. נגיד, מי שמסתובב עם יונית לוי ועידו רוזנבלום, זה האליטה של החברויות בתעשייה. נכון, ואת רואה פתאום את אלמז מנגיסטו, שכאילו מגישת חדשות, היא גם כאילו מהדורה המרכזית, לא? לא. או שהמצאתי. לא, לא משנה, מגישות חדשות. ופתאום לראות אותה במסיבת בריחה. עכשיו, לא שזה לא בסדר, אנשים כאילו הכניסו לי מילים לפה. אולי כן, מה הדורה המרכזית בעצם, אני לא יודעת, לא משנה. אולי הגברים יגידו לנו. שחר. הם לא יודעים. לא רלוונטי. תקשיבי, לא שזה לא בסדר, לא שזה כאילו מוזר שיש לכם, זה פשוט בעיניי, זה כאילו מוזר, שפתאום היא מסתובבת איתם, שכאילו, הם לא קשורות באבא, אבל הבנתי, מישהו כתב לי בטיק טוק, שאם אני לא טועה, דני ואלמז מנגיסטו למדו ביחד בבית ספר. באמת? כן, או שזה היה חירטות, כי יש כאלה שמחרטטים בטיק טוק. אוקיי, ממש מעניין מי מהן יוצאת עם ברנדון. אני ראיתי שגם דני, לא, דני לוי, ראיתי אצל סוויזה משהו, שהם היו בלי ו... תומר או רון אלוף? לא, רון אלוף נשוי. אז תומר אלוף נראה לי, כאילו זה מה שסוויסה כאילו אלה. אוקיי. אבל גם ראיתי סטורי של דני עם ברנדון, ממש באוטו, שומעת סטטיק. סטטיק. אגב, כאילו דני היא מאוד... היא קלאסית כזאת, אבל היא יודעת להקוץ. ברור. ראיתי את הפודקאסט שלה. אפשר לדבר על זה שאני מכורה לבויס שלה? אימא, זה מה שבאתי להגיד. אני ראיתי את זה שלה עם סוויסה, וגם הגבתי שם ואמרתי, אימא, זה הכל הכי מרגיע בעולם. דני לוי, אם את שומעת אותנו, בבקשה, רק תשלחי לי הודעה קולית כזה של איזה 3 דקות שיהיה לי, לשמוע לפני השינה. נשים כזה לפני השינה, בדיוק, כן, שעון מעורר. שמע, אני אגיד לך את האמת, אני וירדן אדרי פעם היינו ממש ממש קרובות, וכאילו מתוך היכרות מאוד מאוד. מה קרה? שום דבר. פשוט החיים, כאילו, אנחנו עדיין מדברות אחת לשבוע כזה, שיחת טלפון כזה של קשקושש והכל, ברמות, ואני הכי אוהבת אותה בעולם, לא משהו רע, פשוט החיים. והיא גם הייתה בארצות הברית איזה שנתיים, תקשיב, לא הייתה פה. בקיצור, מתוך היכרות נורא נורא קרובה איתה, וגם עם אלין, אני יכולה להגיד לך שאת החיבור נגיד בין אלין לירדן, אני מבינה מעולה. לא, מבין מעולה, אני לא מבין את אלמז עם השאר. שתיהן סחיות, לא מעשנות, לא שותות, לא כלום, פשוט כאילו ירדן הסטלבטנית הכי מצחיקה בו, היא הבן אדם הכי מצחיק בעולם, כאילו, ירדן יכולה להתחבר לזבוב, סבבה? אז אני מבינה את החיבור ביניהן, מצד שני אני מבינה את החיבור בין ירדן לעדן פינס, כי שתיהן כזה אוהבות. תקשיבי, אבל אני מבין את החיבור של כל הבנות, כי זה קליקה, כי זה אירועים משותפים, זה העולם הזה, זה התוכן, אבל פתאום על מה זמן גיסטו, גם לא תגידי אם פגשו אותה בהשקה. אבל אין להן, לאף אחד שמען את אותו תוכן. לא הבנ העולמות תוכן, כאילו, עולמות התוכן קרובים, סבבה, בתעשייה. לא, אני מדבר על התעשייה, אני לא מדבר על התוכן באינסטגרם, תחשבי שיכול להיות שהם נפגשו באירוע, או במסיבה, או בהשקה. פעם היו לך חברים מהתעשייה שהם פשוט חברים שלך בגלל שהם מהתעשייה, אתה חייב לך להם משותף. למה חברים מהתעשייה לא מתחברים בגלל, את יודעת, מכנה משותף שהתחום הזה? זה קורה מלא, אני יכול להגיד לך מלא. לא עולה לי עכשיו, אני יכול להגיד מלא. חייב למצוא איזה ניצוץ בבן אדם שיש לי, כאילו, חד משמעית. אבל לא, תקשיב. אני אומר, הם בטח נפגשו. החליפו זה, ואז כאילו, את יודעת, הם... כאילו, איך זה נוצר?
כי זה נורא מצחיק, זה באמת לא קשור בשום צורה. אבל לגבי הברנדון, אני לא יודע להגיד לך, כי כאילו... יאו, קסקסו, תגידו לנו. שמי, אני יכול להיות שיש משהו בין אלמז לברנדון, לכאורה, אנחנו לא יודעים. לכאורה. אנחנו לא יודעים. או דני? היינו שמחים. או אלמז ודני? אלמז, וואו, זה קטע, זה יציאה, הסטייליסטית של קים. וואו, היא מגישת חדשות ישראלית. וואו. וואו. זה נדיר. אוהבת. גם אני. מעניין מה חברת החדשות חושבת על אלמז וכל הסיפור הזה. כן, מעניין אותי, את יודעת מה, מעניין אותי מה הממונים שמסתכלים על זה כאילו, מעניין אותי. כי כאילו, בוא, אם שנייה נהיה כנים, ואנחנו נהיה כנים. אוקיי. יש דירוג לחברויות בתעשייה. מה זאת אומרת? כאילו, אני מרגישה, כמו שאמרתי לך, יש אליטה, שזה כאילו חברת חדשות. אבל תחשבי למשל, יונית לוי פתאום מתחילה להסתובב עם תנו לי ולי גרינר. פשוט. לא שיש משהו בהן. חלילה. כמו שכאילו, החיבור. מוזר. מוזר. תמוע. אבל אם נגיד יונית לוי הייתה מסתובבת עם, אוקיי, סליחה, בסדר. אם יונית לוי הייתה מסתובבת עם רותם סלע, זה היה סבבה לי. כי רותם סלע היא כאילו... טלוויזיה, גבוה. כזה, בדיוק. אוקיי, נוסע. זה לא שהן לא גבוהות, שזה לא ישתמע ככה, ממש לא. פשוט כאילו לא יודעת, דוגמניות, תחומי עניין וזהו. בדיוק, שחקנים, שחקנים. מגישי טלוויזיה, הבנתם? כאילו זאת הקלסיפיקציה. בקיצור, טוב, בואו נעבור הלאה. סיימנו את הפינה, היה מדהים, קסקסנו. כן. יצאת מסופק? אני יכול עוד שעה כזה. מדהים, אז אחר כך אנחנו נמשיך. ובואו נעבור במעבר אחד על הדיון הראשון שלנו. של מי מספר לכם? של מי מספר לכם? נדיר אליהו. טוב, נדיר. אני באמת מניחה לעצמי שלגדול כילד פריפריאלי בדימונה שהוא, אגב קראתי עליך בכתבה שמעולם לא יצאת מהארון, תמיד היה ברור שאתה מחוץ לארון, אבל אני בטוחה שבאיזשהו מקום זה לא פשוט, לא פשוט. אני לא יודעת כאילו אם, אני לא אקרא לזה בריונות, אבל אני בטוחה שקיבלתם מבטים מהארות וכו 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 וכן הלאה, אז אם אתה רוצה ומוכן לשתף כמובן, ואם אפשר לזרוק קצת אור בעולם אחרי כל השחור שהוצאנו מהפה שלנו כרגע, מעניין אותי לדעת, כאילו, מה היו דרכי ההתמודדות שלך? תראה, אני אגיד לך את האמת, ואני תמיד אומר את זה כאילו, לא תמיד, אבל את יודעת, לפעמים שואלים אותי את זה, אבל אף פעם לא היה איזה סיפור סינדרלה, אף פעם לא הרביצו לי, אבל אני אגיד לך למה, מאיזה מקום, תמיד היו לי חברות, שכאילו, לא להתעסק איתן. אז תמיד הם היו הגב שלי. ברור שחטפתי הומו, וברור שהיה מקומות שסתם הייתי חוזר לבד לבית, והייתי רואה את ה... כאילו את האלה מהשכבה שכן אומרים לי, אז הייתי עובר צעד. כאילו, שהייתי מאוד קטן. למרות שתמיד הייתי דעתני, תמיד הייתי מדבר, אבל את יודעת, החברות שלי היו מאוד הגב שלי. החברות שלי מהבית, מהשכבה, הם היו הגב שלי, לא פחדתי. אבל כן, ברור ששמעתי, ברור שכאילו, את יודעת, זה... זה גם פתאום, זה אוף מוזר, כי הייתי, וואי, איזה מצחיק זה להגיד, הייתי הומו בולט בעיר. כן? כן. היית מוחצן. לא הייתי מוחצן עכשיו, את יודעת, צובעת השיער וכאלה, אבל היו מכירים אותי, כי כאילו, החברות שלי היו מאוד מוכרות, הייתי כאילו תמיד עם כזה מלכות השכבה וכאלה, אז כאילו, כן הייתי מוכר. כן, כאילו, כן שמעו, אבל... אף פעם לא היה איזה מקרה שכאילו זעזע אותי והשאיר לי טראומה או צלקת, אבל כן, אני יכול להגיד לך שאני יכול, מהומואים אחרים שהם עוד קשה לגדול בעיר, אם אין לך את הביטחון ואת הגב הזה. וגם, כן, זה מאוד קשה. גם, אבל אני מאמין שגם בתל אביב קשה. לא קשה כמו דימונה, אבל... טוב, תראה, תל אביב זאת העיר. נכון, אבל גם בתל אביב את יכולה למצוא מישהו ש... שיגיד משהו לא במקום, ייתן את זה. ואם אתה יכול לתת או להציע איזושהי דרך התמודדות לנער או נערה שיושבים ומאזינים לנו עכשיו, מה היית אומר להם? קודם כל, אני יודע שזה נראה קשה עכשיו, כאילו אני חוזר לנדירה הזה, כי עוד פעם, אמנם לא היה לי מקרים, אבל ברור שכשאומרים לך, גם את יודעת, בגיל ההתבגרות, את, ברור שאת סגורה על עצמך, אבל כשאת שומעת בגיל 13-14, יאומו מתחנגל, דברים כאלה, אז כאילו, את יודעת, זה דברים שכאילו מחלחלים אלייך כשאת הולכת לבית. אז אני יודע שזה נראה קשה עכשיו, והכל עובר, ובסוף הם יהיו הכי מעריצים שלכם, ואני יכול לצלח את הדוגמה הקלאסית, היה מישהו שהוא ואח שלו לא היו מפסיקים להציק לי בבית ספר, אני נשבע, לא היו מפסיקים להציק לי. מה זה מציקים? אבל מה הם עושים אותם? יא הומו, נגיד עוברים בשכבה, עוד פעם, זה לא חדר אליי ברמה של כאילו הייתי בוכה, אבל ברור, את יודעת, היו עוברים, עושים לי ככה, כזה, בשכבה, והיום הם עוקבים, קונים, הם קונים ממני. נו באמת. אני, לא מזמן מישהו שלח לי בטיקטוק, הוא אמר לי, וואי, תקשיב, חסמו לי את האינסטגרם, והעלית איזה קישור לחוצות, יש מצב, אתה שולח לי כזה. עכשיו, לא אמרתי להם, תגיד, אתה זוכר, כאילו, אני בטוח שהם... הם זוכרים. ברור שהם זוכרים, אבל אף פעם לא, כאילו, התאמתתי איתן. אבל בסופו של דבר, הם, ואני יכול להגיד לך שהילדים, מבחינתי, הילדים האלה שכאילו סבלו, זה כאילו
הם הכי רוצים להוכיח שהם יצליחו בחיים, והם יצליחו בחיים. כי זה גם ידחוף אותם. זה הכי דוחף בעולם. היית אומר שהסביבה שלך בתור נער השפיעה על התהליך שלך, של הקבלה העצמית שלך? מאיזה בחינה, סביבה? בכל הבחינות, כאילו, הערות, כאילו מה שאתה אומר שעשו לך וזה, או שתמיד פשוט היית formed out as נדיר, זה מי שאני, כאילו, מעניין אותי, תמיד קיבלת את עצמך ככה, הסנטר שלך היה תמיד כזה חזק. כן, כי את יודעת, את מעצבת את עצמך, זה לא שבגיל 14 עכשיו היה לי חוזק נפשי וכאילו... כי אלה שנים ממש קריטיות, כאילו זה כזה... ברור. עוברים, אין מה לעשות, עוברים תהליכים מטורפים בגיל הזה. ברור, זה גם, את יודעת, זה כאילו... זה גם, לפעמים את יודעת, המראה שאת כאילו, דווקא כשאני... מתבגר, ופתאום רואה, נגיד, שהיה פתאום הומואים בטלוויזיה, זה מאוד סטיגמטי, איך שהיו מביאים פעם הומואים לטלוויזיה, הם כאילו היו מאוד חתיכים כאלה וזה, ואת מסתכלת על עצמך, ואת רזה כזה, הלוואי שהייתי חוזר לרזון של פעם, אבל, תשעת, כן, אני חושב שאני אומר תודה על הסביבה שהייתה לי, כי אמא שלי ואבא שלי אמנם לא יצאתי מהארון עד גיל מאוד מאוחר, כאילו לא... לא באתי ואמרתי, אבל הם היו משפחה, אף פעם לא שמענו בבית, כאילו איך סומו, אם הוא חז וחלילה, או דברים כאלה. אז כן, אני אומר תודה לסביבה שהייתה לי, ועל החברות שהיו לי, הם נתנו לי את הביטחון. אז הם היו הסייף ספוט שלך. כן, לגמרי. אז כאילו למצוא כזה איזשהו סייף ספוט, או איזה חבר, משהו שייתן יד, וחשוב לשתף, חשוב להגיד. חשוב. יש לך משהו שהיית רוצה לומר לאותם נערים ונערות, שאולי מרגישים בדידות, או אולי מבודדים אותם, או אולי כאילו כרגע עוברים איזשהו משהו? תהיו חזקים. באמת, זה הדבר היחידי שכאילו... זה עובר. זה עובר, וזה מדרבן, וזה באמת הדבר שכאילו אתם נקמה מגישים קר. בול. I like it. אתמול דיברנו, ואמרתי לך, טוב, תעשה לי סרטון, וזה נעשה תשובות, כאילו נפתח תיבה בסטורי, ואמרת לי, לא, כל העוקבות, הם ישאלו על כסף, או על למה קורין גדעון לא חברה יותר של דניאל עמית. כן, אני כבר, תקשיבי, אני כבר לא פותח שאלות תשובות, כי זה השאלות הקבועות. למה לא חברות? לא יודע, כמו חברת, אני כבר לא חברות, כאילו... פשוט דבר. החיים, קודם כל זה לא שלי, אבל את שואלת, החיים, מה שמגניב... בסיטואציה מסוימת, כבר לא מגניב בהמשך. טוב, הם גם בסטטוסים נורא שונים בחיים. נכון, קורין עם שלושה ילדים. די. את יודעת. כן, חד משמעית. לא בקטע שיידי, כן? לא. אוקיי. זה גם לא נשמע שיידי. אוקיי. הם פיזית במקומות שונים ואחרים בחיים. כמו שכאילו, אני עם חברות שלי, יש לי את החברות מהבית, שיש להם כבר 2-3 ילדים, אבל אנחנו לא כמו פעם, כי הם עם הבעל ועם הזה, זה, אנחנו בסדר. כן, אבל שתדע שכן פתחתי תיבה. ברור. וראית איזה תיבה יפה עשיתי עם Who around the world, girls. והתמונה מ-100,000 עוקבים. רמטכ"ל הקשקשות, היה לי חשוב התמונה הזאת, שתדעו. אני חשוב לי ויזואליה. בקיצור, קיבלתי שאלות מעניינות. יאללה. ולא על כסף. אני אוהב שאלות מעניינות. ולא על קורין גדעון ודניאל עמית. אני אוהב שאלות מעניינות. אז בחרתי טופ 3, בדרך הזאת פינה, שאלות עוקבים, אבל אנחנו נעשה את זה כזה על הדרך, כי יש לנו מלא מה להספיק עם נדיר היום, אז נרוץ. אוקיי, אז השאלה הראשונה. עמית שואלת. עמיתוש. האם אתה מרגיש שאנשים / נשים מנסים להיות קרובים אליך מתוך אינטרס? תמיד יש את זה. זה מעניין אנשים. אני, תמיד יש את זה, את יודעת, אני לא צריך להגיד לך של כאילו פתאום, בוא קפה, או בוא זה, ברור שזה עולם מאוד, התחום שלנו אינטרסי. אתה עולה על זה? ברור, אני מזל בתולה, אי אפשר לעבוד עליו. ולא בא לך על זה? ברור שלא בא לי, מה אני, לא, מה אני מקפצה. אבל אם אתה רואה חיבור שהוא... יש לי חיבור עם מלא אנשים מהתחום הזה, זה לא קשור. אני יודע להבדיל מתי זה... אורגני ואותנטי, וכאילו באמת בן אדם רוצה להכיר אותי, כאילו מה זה רוצה להכיר אותי? אני גם לפעמים אנשים מסקרנים אותי, אבל ברור שאני עולה על זה. וזה לא קורה, אני פשוט מדשדש את זה. יפה. כן. זה קורה. ואנשים, מעניין למה, מה, לאן חתרת שם עמית? כאילו, אני לא... כאילו אולי חברות שלך? לא. נכון היום התעשייה? וואי, החברות שלי הכי, כאילו לפעמים את יודעת, אני עם חברה, ומי שהיא באה להצטלם איתי, היא אומרת לי, אימא, לאיזה מוזר, כאילו מי אתה? אני מכירה אותך מה ש... כאילו, לא מי אתה בקטע משפיל, זה כאילו מי אתה? איזה קטע? לא, זה לא... כן. הם לא מבקשות ממני דברים, לא, לא. לא, חשבתי על חברות מהתעשייה, כאילו. לא. מה זאת אומרת? כאילו, היא אומרת, אם אתה מרגיש שאנשים מנסים להיות קרובים אליך מאינטרס, אז מעניין אותי, היא כתבה נשים. אני מדבר על אנשים מהתחום, לא יצא לי עם בן אדם שהוא כאילו לא מוכר, שמנסה להתחבר אליי. לא, ברור, רק מהתחום. כן. אבל כיום חברותיך בתעשייה, כאילו. לא. אבל לא משנה. אוקיי, אנה. אנה שואלת, אנוש. איך הכל התחיל אצלו? איך נהיה ככה? ועדיין עושה את זה בצורה הכי טובה שיש, בלי לפגוע באנשים. יואו, איזה כיף, אנה. קודם כל, אני, בלי לפגוע באנשים, כאילו, נורא חשוב לי, כי היום אני מרגיש שאי אפשר לדבר, כי באמת כולם נעלבים. כולם נעלבים, כבר לא, כאילו, כולם לוקחים ללב. אני יכול להגיד לך שבאמת, באמת, אני,
בגלל העניין הזה של כאילו, בלי לפגוע, הרי פעם כאילו נורא הייתי לוקח את זה בהומור, לא הייתי גומר את הבן אדם, ותאמיני לי, יש לי פרמסריח אם הייתי רוצה להגיד את מה שאני חושב ב-100%, וכאילו את יודעת, אז זה באמת היה יותר קשה, אבל זה לא אני, אני צוחק על עצמי, אני צוחק על המשפחה שלי, אני צוחק על חברות שלי מהבית, כאילו, אבל היום כבר לא כיף, כאילו כולם נעלבים, כולם נפגעים, כולם זה, כאילו... אז הורדת קצת במינון שלה? בטח, ברור. ואתה אבל לא רדת, על זה? לא הורדתי כי כאילו אני מחשבן לו, כי הורדתי כי כאילו אין לי כוח כבר... אני בן אדם של, אני ציני בבאמת 99.9% מהזמן, והורדתי, כי אין לי כוח לשמוע כבר את ה, וואי, חיים זה מה זה לא סבבה. כאילו... כותבים לך את זה? לא עוקבים, אנשים שכאילו... אנשים שאתה מסתלבט עליהם. קרה. מעייף נורא, אני חייבת לציין. מעייף נורא. נורא מעייף. די, קחו את הדברים בסבבה, אני חושבת שלא תוותר על זה, כי באיזשהו מקום זה אבן דרך כזה במי ש... לא, לא ויתרתי על זה לגמרי, כי זה גם חלק ממני גם. כן. תקשיבי, גם אם לא הייתי היום, הכמות עוקבים, אני הייתי, אני, כל החיים עשיתי את זה באינסטגרם, זה פשוט לא היה, כי לא הכירו. אז משם התחלת. כן. בעצם. כן. זה היה התוכן. כן, אבל ההתפוצצות הייתה כי הייתי מעלה את זה כאילו ברמה כאילו יומיומית, כן. אז ככה זה, אז אנא, ככה זה התחיל. אנא, גם יש כתבות, כן, זה משהו שהוא כבר לא מעניין. ויש לנו שאלה נוספת. אחרונה. איך אתה מתמודד עם ההבדל בין הסביבה שבה נולדת, הכי חמים ובלי חרטות, לבין התעשייה המתנסית? אני יכול להגיד לך שאני מכיר המון אנשים מהתעשייה ומהתחום, אבל מי שלקחתי ללב שלי הם מאוד מאוד מועטים, הם מאוד ספציפיים, והם כאילו, אני מרגיש כאילו מחברות שלי מהבית, וכאילו גדלתי איתם כל החיים. אז אין מה לעשות, זה תעשייה של פאש, ולפעמים גם אני צריך להיות, כאילו מה זה צריך להיות פאש, אבל את יודעת, לפעמים את אומרת שלום, מה קורה כזה? אבל אני פשוט יודע לעשות ההבדל, יש לי את חברות שלי מהבית, וכאילו... הכי חשוב, הגרעין של הבית... זה הכי חשוב, לפעמים אני רואה... אנשים שאין להם, אני אומרת לך אמיתי, אני מסתכלת עליהם ואני אומרת, something's fishy. כאילו, משהו לא מסתדר. בול מה שבאתי להגיד, לפעמים את רואה גם משפיעניות, שכל, את יודעת מה, לא נגיד משפיעניות, אנשים מהתחום שכל שבוע מחליפות חברות, או שיש להם חברות רק מהתחום. זה מוזר. מה זה אומר? איך לאנשים אין חברים, אני גם לא מדבר על חבורה קרובה, אני באמת זכיתי שיש לי חברים גם, את יודעת, גם מדימונה, וגם גדלתי, כאילו, יש לי את החברות מבאר שבע, וגם מהעבודה, אבל יש זה מוזר שאין לך 2-3 חברות שהם כאילו... שלחו איתך דרך. הריסור שלך, זה מוזר ברמות. פעם העליתי על זה סטורי, וקיבלתי ים תגובות של אנשים שכותבים לי, איך את אומרת כזה דבר, ואם אין לי חברים מכל החיים, אז מה זה אומר שאני לא בסדר? לא, זה לא אומר שאת לא בסדר, אבל זה אומר משהו. אני מתנצלת, אבל זה אומר משהו בעיניי, וכאילו, גם אם תכתבו לי 4,000 תגובות על זה, זאת עדיין תהיה דעתי. אני כן יכול להגיד לך גם, אבל שבמשך הזמן, במיוחד בתקופה שאני בתחום הזה, גם הוצאתי אנשים מהחיים שלי. לצערי לא ב-100%, כי הם חלק מחבורה או זה, אבל יש הרבה אנשים, כאילו, יש הרבה חברים גם שלא מפרגנים, שברגעים האלה, את רואה מי החברים האמיתיים שלך. תקשיב, הוצאתי עשרות, סבבה, וגלגולים בתעשייה זה גלגולים בתעשייה, זה עניין של תקופות. אני פשוט מרגישה שאצלי כל תקופה פשוט החזיקה מים נורא נורא. כאילו הרבה זמן יחסית, באופן יחסי, כאילו של שנים פלוס, אז אני בסדר עם זה. אני באמת חושב שהסוד להצליח, זה הגרעין, זה הבית, זה גם אם אין לך חברים, אז אין דבר, כאילו, אמא, אבא, אנשים שמחזיקים אותך, נפתע, כאילו, הזוגיות, כאילו. יתדות. בדיוק. חד משמעית. טוב, ובנימה זו, בואו נעבור למשחק הקלפים שלנו בחסות בלק בוקס. אז נדיר. אהבת את התשובות? האמת שמאוד. ובנוגע לחברים בתעשייה, אני מזה מסכימה איתך. ברור. כאילו, we had our fair share. להגיד לך שהיום אני כאילו, תרגשת מכל פלוט? כן. לא. כן. טוב, נדיר, אז עכשיו לפינה שלנו, ריאליטי צ'ק, שזה משחק הקלפים של בלק בוקס, שהוא מוגש גם בחסות בלק בוקס, ולמשחק הזה קוראים לגיטימי או לא, ולכם מאזינים ומאזינות יקרים, יש לינק לרכישה בתיאור הסרטון, אז מה שהולך לקרות זה שכל אחד מאיתנו מקריא קלף, עונה עליו, זורגי, כמו מלחמה, ומריצים מעלה. אז בבקשה, כבוד שלך. להשתכר למוות בדייט ראשון, לא לגיטימי בעיניי, כאילו אין בעיה לשתות, גם ראש, אבל להשתכר למוות שהוא... ירים אותך ויחזיק את הראש. לא, למוות זה כי. כן? ברור, להשתכר למוות זה כי. אני סיימתי דייטים ראשונים מאוד שקורה בחיי, אבל לעולם לא כי. באמת? לא, אין בעיה עם ראש וזה, אבל לא פתאום שיגרור אותך לרח. לא, לא יגרור, אי ובוי. אז למוות זה הפורמט הירומי. כן? אז לא, אז בסדר, לא למוות, אבל כן להשתכר ברמות. כן, להשתכר, אחלה לחטוף ראש, 4 כוסות. לאסוף בחורה בדייט ראשון עם קורקינט. לא.
לא סבבה בעיניי, אבל כאילו זה פשוט מזכיר לי את כל הבנות של החולה הכי גדול, ואמרו די שלא יעשה אותי בגופיה וקורקינט, ואז בסוף יצאו עם הגבר של גופיה והקורקינט. נכון. יפל שיות. אז לא, וגם לא הייתי עולה על הקורקינט. כן. להיות בקשר חברים עם האקסית. עם האקס. עם האקס. לא, לא לגיטימי. לא. אלא אם כן זה כזה, פתאום שורה תיכון. רגע, תלוי מה הגדרה לי, כאילו, עם אקס מיתולוגי ברור שלא, אבל אם עכשיו זה, זה איזה משהו חולף, ויש ביניכם, וזה התאים ביניכם יותר כחברים מאשר כזוג, אז למה לא? לא ברמת עכשיו לטוס לחול, אבל... לא. מדי פעם לקפה, לא, לא, זה סבב. למרות שאני קנה, אני לא אסכים לנפתלי. אני גם לא הייתי מסכימה לזה, אבל מנגד אני אומרת, טוב, כאילו, אם זה כזה מישהו מהתיכון... כן, בדיוק, אם זה משהו חמוד כזה שהיה, וכאילו... חמודי. תלוי. לשתף את החבר'ה על חיי המין שלכם עם בן או בת הזוג, עד לפרטי פרטים כמובן, אורך, רוחב, גובה, קוטר, עוצמה וכו. זה לגיטימי בעיניי, עם חברות שלי. אנחנו מדברות על הכל. אנחנו גם נדגים, ואנחנו גם נראה. טוב לדעת. זה לגיטימי. גברברים, שתדעו לכם שנשים עושות את זה. מדברות עליכם. וואו, כאילו אין גבר שמתהלך במדינת תל אביב, ואני לא יודעת איזה ג'ון שיש לו במכנסיים. טוב לדעת, אחרי זה אני אתן לך רשימה. זאת האמת. ואתם בקהילה בכלל יודעים לא, הכל. לא, כן. בכלל. לעשות סקס כשחיית המחמד נוכחת בחדר, והכוונה היא לא לדאג, לא, לא לגיטימי. גלוריה. לא, זה מרגיש ש... אתם מוציאים אותה מהחדר? זה מרגיש מוזר. נכון, כי היא שם. היא כאילו, היא גם בן אדם, היא כאילו, היא בן אדם, היא בן אדם. היא יושבת על הכלוב שלה? כן, לפעמים יש לה עצה שהיא חושבת שהיא חתול. חמוד. להציע לפרטר פרטנרית לצאת למסיבת חילופי זוגות. לא. לא. לצאת... לא. סווינגרס, כאילו. כן. אבל אם אתם מגיעים, נגיד, לגבר לשלב שאתם 10 שנים ביחד, נשואים... שנהיה בת 40, אני לא יודע. כרגע לא. אוקיי. אבל זוגות שעושים את זה. זוגות שאנחנו מכירים. מלא זוגות, מלא. כן. לעשות חצי-חצי בדייט ראשון. בגלל זה רצת להביא לי את זה, כי אנחנו שתי גברים? קודם כל רציתי בגלל גלוריה והכלב. לא, את החצי-חצי בדייט ראשון. לא. כל הקלפים שם אהבתי בשבילך. אוקיי, תשמעי, עוד פעם, אצלנו זה כאילו, זה כשנינו גברים, אבל לא, או שהוא משלם, או שאני משלם. כאילו, מה קטע לעשות חצי-חצי? אבל החיים שלכם משותפים ביחד ויש כאילו שוויון. היום, ברור, יש לנו חשבון משותף. וואלה. בטח, את יודעת, כל התנהלות הבית, כאילו מה, אני אגיד לו, אתה תשלם שכירות, אני אשלם, זה מוזר. יש לנו חשבון משותף, הכל קורה בחשבון. כאילו, את יודעת, זה לא קרה אחרי חצי שנה, זה קרה אחרי כבר... נראה לי שנתיים. אז ממש איחדתם? לא, לי יש את החשבון שלי, לא יש את החשבון שלו, אבל כל כלכלת הבית היא מהחשבון המשותף. וואלה. ברור. יפה, זה חכם. בטח. וואו. אבל אם נגיד סתם כמה דייטים ראשונים, אז פעם הוא משלם, פעם אני משלם. בדייטים הראשונים זה היה כאילו פינג פונג מי משלם כל פעם? בהתחלה זה קרה שנפתלי שילם, אבל אחרי זה כאילו פעם אני, פעם הוא, ואז כבר את יודעת, זה כזה זורם. זורם. כן. סבבה. סבבה. כן. גבר אישה, גבר או אישה, שעשו סקס עם למעלה מ-50 אנשים לגיטימי או לא. שכל אחד יעשה מה שטוב, לא נראה. לא, אבל שואלים אותך עלייך, אל תגידי תעשי... עליי, אני לא עשיתי סקס עם למעלה 50 נשים. את היית יוצאת עם גבר שהיה עושה, שעשה סקס עם מעל 50 נשים? כן. כן, הייתי יוצאת עם גבר שעשה סקס עם מעל 50 נשים, אכפת לי, כאילו. כן, אבל שלא כזה אכפת לי. כאילו, להפך, יותר ניסיון. גם... שגם ידפוק 200, כאילו. גם לוויה אמיתית לא מפחדת מחתולות רחוב. Oh, wow, I like it. גם היא לא אכפת. וואו. משפט. הנה, הופ, הופ. אתם יוצאים חודשיים, ולבן בת הזוג עדיין יש אפליקציה תקרות. מה פתאום לא לגיטימי בשום צורה? No. No. היית באפליקציות לפני נפתלול? ברור. כן? בטח. מה אהבת? מה זה מה אהבתי? הייתי בגריינדר. בגריינדר, אוקיי, סבבה. זה העיקר של הגייס. לצאת לדייט / לשכב עם מישהו שחברה רצתה או הייתה איתו. טריקי. תלוי, ובהתייעצות עם החברה. כן, אבל נגיד ואתה והחברה כבר לא חברות כאלה טובות. אז ביי. ולא היה ביניהם באמת שום דבר. לא, אם אתם לא חברות טובות, כן, אבל אם אתם עדיין מאותה קליקה... קליקה, אז כן צריך להגיד את הדברים, סבבה. אבל אם כאילו אתם כבר לא בקשר, וכאילו יש לך הזדמנות עם הבן אדם, ואת יודעת שמה שהיה שם לא היה כזה משמעותי... כן, גם ככה אנחנו מדינה קטנה, כבר אין גברים, כבר אין נשים. צריך לבדוק. תקשיב, אם היום הייתי קמה ואומרת כל החברות שלי שומעות, כל גבר שיצאתי איתו אי פעם, off the record מבחינתכן, די, זה לא ריאלי, חיים שלי. זה לא ריאלי. מגיע גיל שמתבגרים ומבינים שזה פשוט לא יכול לקרות. אני יכול להגיד לך שיש לנו, בחבורה שלנו מהבית,
חברה שיצא עם מישהו, ואחת החברות, עוד פעם, מהקליקה, אנחנו חברה, כאילו זה, יצא איתו אחר כך, והם גם התחתנו. נו באמת. כן. אז זה הזיווג שלה. כן, זה הזיווג שלה. ואם הייתה עושה סרט ואומרת לה, לא, ואל תלכי, הייתה מפסידה את הזיווג. את מבינה? רוצה לשמוע אחי הזה, אימא שלי. נו. אימא שלי כפר עליה גרושה פעמיים. וגם החברה הכי טובה שלה, גרושה, אבל נשואה בשנית, והיא שידחה בין הגרוש שלה. אוקיי, פילטר חישובים. אב ילדיה, כאילו לאימא שלי. והם היו ביחד איזה עשור. תקשיבו, זה לארג'ית. וואו. לארג'ית. כן, צריך לפרגן. צריך לפרגן. יאללה, תורך. להשאיר תמונות ברשת החברתית עם האקס. כאילו, אם אני אעשה או אם נפתלי יעשה את זה? גם וגם. תראי, אני, המזל בתולה שבי, אם הייתי נפרד ממישהו, הייתי ישר מוחק, כי זה הזה שלי. פשוט היית מוריד. הייתי מוריד. אתה מוריד גם עוקב? וואי, מה זה תלוי? יכול להיות שאני עושה השטק, יכול להיות ש... זה תלוי ברמת הזה. אני עושה השטק. כן? כן. כי להוריד פולו זה כאילו ילדותי. נכון? זה כאילו הורדתי לך, אכפת לי ממך. כן. אני עושה השטק בקלאס. זה תלוי, אבל אם זה כאילו... אם נגיד לנפתלי יש, לא כזה אכפת לי. באמת? כן, נראה לי. לא, לא אכפת לי. אבל אתה קנאי. כן, אבל אם זה משהו שהיה, ובסופו של דבר הוא איתי היום, אז מה אכפת לי? כאילו, עוד פעם, זה תלוי, כי לא הייתי בסיטואציה הזאת, אז יכול שאני ממציא. טוב, אתה תסיים בעוד קלף, ונעבור לפינה הבאה שלנו. להפליץ ליד בן או בת הזוג שלך. אתה עושה את זה? אכפת לי, ברור. כן? מי לא עושה את זה? יו, אני כאילו... טוב, אנחנו שני גברים, עוד פעם. נכון, זה משהו אחר. למה, את לא מפליצה ליד הבן זוג? לא, יש לי סטייה גם עם שירותים בכללי. כאילו, אם אני נכנסת לעשות פיפי, אז אני אפתח את שני הברזים, כאילו, שבעה שלא ישמעו את הפיפי, וכאילו, הוא לא יודע שאני, כאילו... כי את גרלי גרל כזאת. כן, אבל הוא לא יודע שאני גם בן אנוש, כאילו, בנות... לא מפליצות. לא, וכאילו... בנות כמוני לא מפליצות. בנות כמוני לא מפליצות. בנות, יש להם נצנצים שיוצאים מהטוסיק. נכון. טוב חברים, זאת הייתה פינת הקלפים שלנו, ריאליטי צ'ק בחסות בלק בוקס, ואני מזכירה לכם שיש לכם לינק בתיאור הסרטון לרכישה. ועכשיו בהמשך לדיון הבא שלנו, נדיר היקר. נדיר. אז בתחקיר שעשיתי עליך, אני הבנתי קצת שיש לך אולי ביקורת, כאילו בין השורות הבנתי שיש לך ביקורת כלפי הקהילה הלהט"בית, וכמו שאנחנו יודעים יש עליהם מלא סטיגמות, שאנשים בקהילה הגאה הם כזה לא מונוגמים, או מאוד מאוד שיפוטיים. אני יכול להסכים על העניין של השיפוטים, כי בסופו של דבר, אני יכול להגיד לך שכשאני הייתי רווק, עוד לפני נפתלי, וגם את יודעת מה, הרבה לפני נפתלי, כאילו, היו פוסלים, עכשיו אני יכול להבין כי זה בסופו של דבר גם טעם אישי, אבל כאילו, אצל ה... אני לא יודע איך זה הולך אצל הסרטים, אבל אצל הגייז היו מאוד קוטלים, כאילו אם נגיד הייתי מדבר עם גבר באפליקציות, והוא לא היה רואה את ה... דוגמן, מטר, טוב, אני מטר 85, אבל אתה דוגמן, מטר 85, קוביות מסורטטות, חזר, עומד, מוכן ויפה, אז זה כאילו ישר חסימה, ישר דברים כאלה, ואני יכול להגיד לך שכשהתחלתי באינסטגרם, וזה קרה לי פעמיים, ואני יכול להגיד לך שזה נגיד משהו שמאוד לקחתי ללב, אמרו לי, לא, פחות מתאים לי שיית רשת, ואני זוכר גם שדיברתי עם חבר שלי חן, ואמרתי לו, יא, מה, אולי אני לא אמצא זוגיות בחיים? ככה, ברמה כזאת. את יודעת, והייתי בן אדם בוגר, הייתי ב-27. אמרתי, אולי האינסטגרם מפריע לי למצוא, אף פעם לא היה לי משהו כזה רציני, כאילו, את יודעת, שהבאתי להורים, או שגרנו ביחד או משהו, ואמרתי לחבר שלי, אולי זה משהו שפוגע לי בזוגיות, אולי אני אפסיק עם זה. יואו, חשבת לוותר על עצמך בשביל... בדיוק, ואני לא בן אדם שבחיים, כאילו, ואז אמרתי לעצמי, כאילו, את יודעת, אחרי שהתאפסתי, הוא עשה לי שיחה, אמרתי, כאילו, איך חשבתי על זה בכלל? כי היום, אם אני הייתי חוזר אחורה, הייתי נותן לנדיר הזה כפה. ברור. מה זה, איך לוותר על דבר כזה, כאילו? שום דבר, גם גבר שיהיה איתך, הכי צריך להרים לך ולתמוך בך, ואתה הכי טוב בעולם, ותעשה מה שטוב לך. ברמות, ואני אומר לך, רומי, ברמה שדיברנו, היה כימיה בינינו, היינו אותם אחד של השנייה. והוא רצה והכל, אבל זה... ואז הוא אמר לי, מה שם? ואמרתי לו, נדיר. אז הוא אמר לי, חבל שלא אמרת לי שאתה שיית רשת. זה פחות מתאים לי. וואו. כן. וואו. כן. אז איך היית מגדיר? האמת שזה, את זה רציתי לספר במה, מי מספר לכם? אבל מה? אבל אז עכשיו תחשוב על משהו אחר, ספר במה, ספר לכם. אין לי. יאה. איך היית מגדיר בעצם שטחיות בהקשר של הקהילה הגאה? ומה כאילו גורם לזה בעצם? מה, בקטע של חיצוני? חיצוניות? הרוב זה חיצוני. הרוב זה חיצוני. עכשיו, עוד פעם, זה טעם אישי, אני יכול להבין לגמרי. גם לי יש טעם, אני לא הייתי יוצא עם כל אחד. כי אני כאילו, אני לא מתייפייף, אבל בקהילה זה מאוד כאילו, אם אתה לא גבר שרירי וזה, אז רוב הסיכויים שאתה רווק, ואתה גם צריך להצליח במה שאתה עושה בעבודה, ואתה לא יכול להיות נשי, כי כאילו, אני אומר, כמובן זה הכל, זה כאילו לא, אני לא מדבר על כל הקהילה, אבל הרוב זה מחפשים גבריים. באמת? כזה,
אבל דווקא מרגיש לי כאילו מתמטית ש... כן, אבל לא, זה כאילו... כאילו, אני מכירה המון אנשים שהם מהקהילה, והם דווקא יותר על הנש, כאילו, הם על הצד יותר נשי. נכון, אבל כאילו, כשאת מדברת בסופו של דבר על זוגיות, אז הצד השני רוצה משהו יותר... שמי, אני גם גדלתי בבאר שבע, זה מאוד... גדלתי בדימונה, וכאילו גרתי בבאר שבע, זה מאוד כאילו במסגרת, זה כאילו רוצים את הגברי, השרירי. המאצ'ו, כאילו? כן, המאצ'ו עם הזיפים. אתה חושב שזה הפך לאיזושהי כאילו נורמה או תפיסה חברתית, עד כדי כך שכאילו כבר יש ציפיות מסוימות מחברי הקהילה הלהט"בית, שמקשים על יצירת קשר עמוק, כאילו מראש אנשים באים עם החסם הזה, של כאילו, אוקיי, כל הקהילה מתנהגת ככה, חושבת ככה, עושים ככה, זה מה שמגניב וכאילו נכון לאהוב או לרצות, אז מראש כאילו, אני לא פתוח בדעתי לקבל דברים אחרים. כן, כן. כן. אבל היית מרגיש לחץ כזה מתוך הקהילה? ברור, הייתי, הרגשתי פעם שאני צריך להתאמן כדי שיהיה לי, כאילו זה מאוד עצוב להגיד, כי אני היום בן אדם שמאוד בטוח בעצמו וגם זה... אבל השינוי הפיזי שעכשיו עשית, כן. הרי עבדת במשך תקופה מאוד ארוכה. כן, ויפן הרס לי הכל, אבל בסדר. לא נורא, תחזור לזה. כן, נכון. גם לי הרס איטליה. נכון. זה היה בעקבות הלחץ הזה? לא, היום כבר לא, היום יש לי זוגיות שכאילו נפתה לי, גם אם אני אהיה 10 קילו יותר או 10 קילו פחות, זה כאילו, זה לא משנה, אבל היום אני עושה את זה בשבילי, אבל פעם מאוד היה חשוב לי, אמרתי כאילו, הקשרתי את כל מה שאני עושה בחיים, כולל האימונים, כולל העבודה לזוגיות, אמרתי כאילו, את יודעת, זה הקהילה. ואני בטוח שרוב חברי הקהילה הסכימו איתי, גם אם את יודעת, זה כזה מאוד כללי להגיד את זה, אבל אין מה לעשות, היום בקהילה מסתכלים על גבר, גוף, גברי נשי, מעורבב, לא מעורבב, דברים, יוצא למסיבות, לא יוצא למסיבות, דברים כאלה. אוקיי, אז בוא נשאל דווקא על החיוב, איך אפשר לעודד, ליצור קשרים עמוקים יותר? שתמיד יוצא, יש את היוצא דופן. תמיד, בכל מקום. זה לא קשור לקהילה, גם אצל הסטרייטים, גם אצל... תמיד. נכון, תמיד יש נקודת תור. נכון. תמיד. נכון. יפה. ויש שינוי שהיית מקווה לראות בקרב הקהילה וזוגיות? הייתי מקווה לראות אצלנו במדינה, כאילו, את יודעת, שיקבלו, ייתנו לנו קצת יותר ממה שמגיע לנו, אבל בקהילה עצמה לא, שוי, זה הקהילה. אני, עוד פעם, יש יוצא דופן. אני לא אוהב את הגישה הזאת. מאיזה בחינה? כאילו... זה, חיים, זה, זה בן אדם שיוצא מנקודת הנחה של אוקיי, זה המצב, פשוט נחיה איתו. לא, כי זה, כי זה, איך אומרים את המילה הזאת? לא הנורמה, זה ה... זה הרגיל, כאילו. זה הרגיל. זה, בסופו של דבר, זה, זה מתחבר לטעם אישי, זה פשוט טעם אישי שמאוד פרוס כלפי כולם. בואי, גם את לא יוצאת, לא היית יוצאת עם מישהו שהוא לא הטעם שלך. חד משמעית, יש פה מלא עניין של טעם אישי ובחירה אישית, פשוט בקהילה, משיכה. בדיוק, פשוט בקהילה, בגלל שזה גבר וגבר, את כאילו רוצה את הגבר, שהוא יהיה הטוטל לוק של גבר. כאילו, גבר לא יכול להיות, עם טיפה קרס. כן. אני מתה על קרס. גם אני מת על זה. כאלה אני... לא, ברור שמושך, כאילו, את יודעת, מושך קוביות בבטן והכל טוב, אבל אני לחיים, אין לו גבר עם קרס שיודע את החיים. מה, קרס של החיים הטובים. ברור, בדיוק. למה שאתה רואה קרס? שלא עכשיו יתחיל לריב איתי על קרמים, או יתחיל, את יודעת, לא יהיה בבית, כי הוא הולך לחדר כושר. נכון. תלך לחדר כושר כי בא לך, כי זה טוב. יו, אני לא אוכל את זה, כי בדיוק. אני... מסת חלבון, שומן. כזה. יאללה, תאכל את הביסלי. גם אם תסתכלי על רוב הזוגות הגייז, תראי שהם מאוד דומים אחד לשני בחיצוניות. מעניין. אתה ונפתלי דומים? בחיצוניות? לא. אתם לא דומים? לא, כן. בזה אנחנו דומים, אבל מאוד שונים. אנחנו אוהבים הרבה את אותם דברים, אבל מאוד שונים. הוא מאוד כאילו מאופק, וזה אני מאוד... מוחצן. כן, אני מאוד לאט הרגע, והוא כזה, הוא אוהב מוזיאונים בחול, וגלריות, ואני שופינג, ודברים כאלה. אבל יש לנו גם מלא קווי דמיון. נפתלי זה האחד נדיר? נפתלי זה האחד לגמרי. כאילו, את יודעת מלא פעמים שואלים... זה יהיה חתונה? זה יהיה חתונה, אבל אנחנו לא ממהרים, כי מבחינתנו במדינה זה לא באמת מעיד על משהו. כאילו, זה נטו בשביל המסיבה, אז אנחנו לא ממהרים, אבל זה יהיה חתונה, והוא אחד... חד משמעית, כאילו. כאילו, לא הייתי מבזבז את הזמן כבר שלוש שנים. וילד, בעזרת השם. כן, אבל אני לא שם עכשיו, זה יהיה, אבל אני לא... זה יהיה. כן. איזה מרגש זה להגיד את זה, זה האחד שלי. לגמרי, אבל אני כאילו לא חושב על ילד כאילו בשנים הקרובות, כאילו שלוש, ארבע שנים אולי. כשתהיה שם. אני עדיין ילד בעצמי, אז מה אם אני בן 31? אז מה אם אתה סוסי אור בן 31? אתה ילד בעצמך. טוב, עכשיו היינו בתכלס צריכים לעבור לפינה של מי מספר לכם. והיום נדיר רצה לספר, אז תספר משהו אחר. אין לי אבל. אבל תזרום על משהו. לא יודע, תני לי נושא. משהו מצחיק, משהו רלוונטי, משהו שידבר למאזינים ומאזינות שלנו. הוא מופן לי, כי רציתי לספר את זה אז אני אספר לך. אוקיי. אוקיי. ספרי לי. אני השתלטתי לנדיר על הפינה.
האמת, סיפרתי את זה בנכנסים לפינות, אבל בגלל שיש לנו טיפה דמוגרפיות שונות, אני ארשה לעצמי לספר את זה גם פה. אני חזרתי השבוע ממילאנו, ועליתי למטוס, אני עושה את זה ממש בקצרה, למי ששומע פעמיים, סליחה. את גם בזוגיות. נכון, נכון, נכון. אני גם בזוגיות. זה אחד, או שמוד מוקדם להגיד? או, שהכנסתי אותך לפינה. הכנסת אותי לפינה. לא, סתם, לא הכנסת אותי לפינה. כמה זמן אתם ביחד? עכשיו נכנסים לחמישה חודשים. אז אוקיי, מוקדם להגיד, אני יכול לזה, כן. אבל אני חושבת שלא הייתי שם אם לא הייתי רואה לזה, כאילו. נכון, ברור, חד משמעית. עתיד, מזור, whatever. בקיצור, אני עולה למטוס למילאנו עם בן זוגי, ומאחוריי בבורדינג דניאל פרץ של נועה קירל. אוקיי. אנחנו נכנסים למטוס, הוא מתיישב מושב מאחורינו, ואני מדברת איתו, קורא דניאל, טוטוטו, ואז הוא אומר לי, טוב, כן, אני בא לארץ, אני אומרת לו, טוב, לכמה זמן, אז הוא אומר לי, ליום, אז אני אומרת לו, מה כאילו, למה אתה בא ליום? אז הוא אומר לי, שדעת, אני לא גר בארץ, אתה ברור, אני יודעת, מה כאילו, מה הסיפור? אז הוא אומר לי, אני ממש ממש מתגעגע לנועה. איזה חמור. אני חוזר לארץ לראות אותה, אני ממש ממש מתגעגע עליה. אני באה לארץ ל-24 שעות לראות את נועה. יא, כי כנראה, בגלל שראיתי שהיא עכשיו בניו יורק, אז אולי בגלל זה, כאילו, אמר לא יצא לנו, ואיזה חמוד. אתה קולט. שלא היו טיסות ישירות לארץ, כי יש בלגן עם הטיסות, אין טיסות, אז הוא לוקח טיסה מגרמניה למילאנו, וממילאנו עלה על טיסת אלה לארץ. איזה גבר. בשביל לראות אותה. גבר לחתונה, אלה לא מבינים שמורסים. די, זה הדבר הכי חמוד. חמודים לגמרי. זה פשוט היה כזה חמוד, ואז הבזוג שלי אומר לי, זה רף גבוה. ממש. לבוא אליך בשביל יום? זה באמת רב גבוה. לגמרי, איזה נסיך. איזה חמודים, לא יחץ, אהבנו. כן. כל המצקצקים. אני פן של נועה קירל, אז כאילו, לא להתעסק. אני גם, איזה טים אתה? אני לא בטים, ואני לא מוכן גם לשים את זה בטים. אני גם לא חושב, לא על משהו, אני יודע שאין לנו זמן, זה לא ברש. כאילו, בואי, אני באמת אוהב את טענה. אין טימס. כאילו, זה לא... זה לא, זה לא. זה באמת לא. טוב, תקשיב. נובל ילכת, מה עושים? תומר. די. תן עוד שעה. גם לא קוראים לו תומר, אבל סבבה. כן? את אמרת. לא, אמרתי שחר. שחר, סליחה. טוב, נדיר, ממש אחרון, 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 שאלה האחרונה. מעניין אותי ממש שתי שאלות קטנות לפני שמסיימים. מה החלום שלך? אוקיי. שתענה על זה ממש בכובד ראש. ומתי בפעם האחרונה עשית משהו בפעם הראשונה? מה החלום שלי? להמשיך להיות בעשייה, גם... לפרוץ את גבולות האינסטגרם, וכאילו קצת מעבר. תראה, יצאתם תובנות מפה היום. כן, לגמרי. שנים מאושרות עם נפתלי בריאות, שבאמת זה ישמע כאילו, אני אפילו לא, אני לא חושב שזה נשמע קיצ'י, אבל שכל החטופים יחזרו, שיהיה טוב, שיהיה בשורות טובות, שיהיה לנו קצת באמת על הנפש, יום בלי כאילו, את יודעת, רמה. אז זה, ומה... מתי בפעם האחרונה עשית משהו בפעם הראשונה? וואי, לא יודע. מאתגר. כן, אבל אין לי משהו. כאילו, חיים, אני בן 31, אני הספקתי לעשות הכל. בסדר, יש לך עוד מלא firsts. אתה יודע, זה מה שמרגיש אותי. מה למשל? לחשוב על מלא ראשונים, כאילו. אין לי אבל. בסדר, אתה כבר בשלב שלה, כאילו חתונה, ילד, אבל לא יודעת, מקומות שלא ראית, אקט, כאילו, ללכת ברחוב ב... הייתי ביפן. מהמם בעיניי. כן. יפה. פעם ראשונה. יפה. כן. אז הקשמת יעד שרצית להגיע אליו. הקשמתי יעד שמאוד רציתי להגיע אליו. אוף, נדיר. וואי, רומי, היה לי מה זה כיף. היה לי מה זה כיף. ממש. אנחנו עכשיו נמשיך לרחל בלעדיכם. נכון. טוב, אני רוצה להגיד בנימה הזו, תודה גדולה לצוות הפודקאסט של עוד יותר. לשחר חיימוביץ' על העריכה וההפקה, וגל אוהב ציון על תפעול האולפן, ולכם מאזינים ומאזינות יקרים שלי, תודה רבה שהזנתם לנו. בנימה הזו אני באמת אאחל שכל החטופים יחזרו אלינו במהרה, שהחיילים שלנו יחול שלום ויחזרו לשלום, שנדע קצת שקט ונחת ובשורות טובות במדינה שלנו. ובאמת, אם נהניתם והזנתם לפרק ונהניתם, עוד פעם נהניתם, תכתבו לי באינסטגרם, אני באמת עונה מגיבה להכל, ורוצה לשמוע מה הייתה דעתכם ועל החוויות הפרטיות והאישיות שלכם, שאולי גם שתתפו בפרק הבא. אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה שאירחת אותי. מספר לכם, תודה שבאת. עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אודיו.